הפעם בספשייל מיוחד של ג' יפית, גם אתם תמצאו אהבה במשרד השידוכים רוקוקו. שלום, אני משרד רוקוקו, שמי נורית. יש לי פה מסביבי שלוש מועמדות, אחת אחת. בבקשה, בנות. שלום. איך קוראים לה? יפה. מה את לא מגישה טוב? מגישה טוב. זה האופי שלי. הרבה אין לי מה לספר. אז איך אנחנו נכיר אם את לא מדברת, את לא אין לך מה לספר? זה מה יש. אני לא יודעת, אני קצת מפחדת מהטרטורים שלה שהוא לא יברח לי. אני חושבת שרק מקלקלת. היא לא יכול לקלקלת. ומה עם ההוא עם השפם? שלום. עוד בר נתן. שלום בר נתן. מה שלומך בובו שף? שף בבקשה. מה, אני לא רוצה לשבת. מה קרה? את קבעת לי פגישה עם מישהו. לא מדברת, מדוקת. אני שואלת, מה בשביל מה באת? יש לי פה בדיוק היום מישהי שראיתי אותה ואני חושבת שהיא יכולה להיות נהדרת. שלום. מה שלומך? בסדר, קוראים לי נתן, איך קוראים לך? אני קוראים לי ג'וליאט, ואתה יודע, ג'וליאט זה כמו שייקספיר, ג'וליאט ורומאו. אתה רוצה להיות רומאו שלי? מה אתה חושב? כן. ומה אתה עושה? אתה יודע שאני באתי לפגוש אותך, ואני הייתי מעוניינת להכיר מישהו. אתה יודע, אני היום אלמנה, אבל יש לי חבר, אבל אני מעדיפה. אולי אני אמצא חן בעיניך. לא, הרגע, לא, תקשיב לי. אני מקשיב לך. לא, אתה מדבר כל הזמן. היא נכנסה, היא התחילה לדבר ולפטפט, אפילו את השמה היא לא אמרה, כל הזמן מדברת ומדברת, ואני רוצה לשאול אותה משהו, שום דבר לא, שום דבר. שלום אדוני. שלום. שמי יהודית. שמי נתן. באתי, אבל אני פעם ראשונה, אני בדיאט. יופי. כן, מה המצב שלך? מצב בסדר. כן, מה את מחפשת? משפחתי, גרוש, אלמן. אני פרוד הרבה שנים. תגיד לי, יש לך רכוש? כן, למה לא? כן. אני כבר בגיל כזה, אני כבר אם אנחנו נכיר, אז תרשום את זה על שמי, אם נכיר. עוד לא הכרנו, ואת כבר רוצה שאני ארשום את זה. כן, ככה זה, היום מחפשים רק את זה. כסף, בית, יש לך גם בית? יש לי בית, יש לי אוטו. אני יכולה לגור אצלך את הבית? אני רוצה את הכסף בחדר. מה הבעיה הפעם? איזה מפגישות את מסדרת לי? ככה, אמרתי שיש לך אחד. רגע, מה קרה? תזבי אותי, אני לא צריך את זה, תזבי אותי. תירגע, מר נתן. יש לי בשבילך רעיון גאוני. ואני עכשיו לוחץ על הפעמון ומציע לכם חצי דקה לכל אחת להציג את עצמה בפני הגבר שיושב ממולה. נא, אתכם נא. ערב טוב, קוראים לי תקווה. אני אישה עליזה ושמחה והכל, נהייתי נורא מפונקת. אני ממוצא הונגרי. אם אתה בקטע שלי... נו, דבר, מה עד שאתה מוצא לי? כן, מר נתן, מה קורה? אני באתי אלייך, אני כבר לא רוצה שום דבר. לא רוצה את הכסף, לא רוצה כלום, אין לי כבר את הכוחות לזה. כנראה שאני לא מתאים לאף אחד. אני גומר את זה, לא רוצה. אל תהיה כל כך מיואש, בוא, שב. להגיד לך את האמת, מיום שאתה נכנסת לפה למשרדי, נראה לי כמו אלומת אור שנכנסה לי למשרד. אמת? אני חושבת שאנחנו דווקא המתאימים אחד עם השני. מה דעתך? את יודעת מה? מרגע שבאתי אלייך, מצאת חן בעיניי, אבל לא ידעתי שאני ממש חושב על זה ברצינות. המטרה הייתה שתיתם קצת ותראה כדי שבסוף תגיע אליי, ואני חושבת שזה יהיה, מה נקרא? הזיווג משמיים שלנו.